משתתפים באזכרה הממלכתית שנערכה אתמול מעל קברו של דוד בן גוריון, מוכנים להתעקש שמי שהקשיב טוב טוב בזמן נאומו של ראש הממשלה הנוכחי יאיר לפיד, היה יכול לשמוע את ראש הממשלה הראשון נע בחוסר נחת ועצבים בקברו. לא באתי היום להספיד את בן גוריון, באתי להתנצל בפניו. מה שקורה היום במדינת ישראל מנוגד לכל דבר שהוא האמין בו, לכל ציווי שהוא השאיר לנו. כמה אדיב מצידו של לפיד להתנצל בפני בן גוריון. לא בשמו חלילה או בשם מעשים שעשה, אלא בשמנו האזרחים שלא בחרו בו. כמה אצילי להקות על חזותיהם של אחרים, כמה ממלכתי להשחיר את פני חצי מהעם מול קצינים לובשי מדים, שופטים ופקידים. אז אולי השמועות על קולות אי הנחת והתנועות בקברו של בן גוריון הם אגדה אורבנית, מטאפורה מתוחכמת. אך המונולוג האפוקליפטי, המפלג, המכתב של ראש הממשלה עם בן גוריון המנוח, הוא הזמנה למחשבה מה היה קורה אילו היה מדובר בדיאלוג. מה היה אומר אז בן גוריון אם היה מזנג מקברו לחוות דעה על ישראל 2022 ועל ראש הממשלה שלה? גבירותיי ורבותיי, היה פותח בן גוריון, אין צורך בהתנצלויות ודיים המרירות וראיית השחורות. מרוב איומים והפחדות חשבתי שהעסק קורס. והנה אני מגלה שרק עכשיו נערכו בחירות. רק מה זה הדבר הזה שאני שומע, יגיד בן גוריון, על ראש ממשלה עם 6 מנדטים? תגידו, מישהו ביטל את העם? החליט לוותר על תוצאת הבחירות? בן גוריון היה ממשיך לסנות. מדינת ישראל, על סף ציון 75 להיווסדה, היא מדינה משגשגת, חופשית, פתוחה. כל אזרח יכול להזמין לביתו כל דבר שירצה בלחיצת כפתור אחת קטנה. האזרחים הישראלים מדווחים כי הם מאושרים בכל סקר שעושים. יש פקקים עצומים מרוב מכוניות. רק בשנים האחרונות נחתמו הסכמי שלום, שלום תמורת שלום, כן? עם שורת מדינות. ואתה, מר לפיד, היה ממשיך בן גוריון. לא הפסדת כרגע את הבחירות? הכהונה שלך לא הייתה קצרה יותר משל משה שרת? ואתה עומד כאן מעליי עם תירוצים והסברים על עם חשוך, על עם אידיוט. מה עם מעט אחריות, היה אומר לו בן גוריון? חשבון נפש. גם היה נדמה לי שמלמלת כל מיני דברים פעם על אחדות. ותנו לי להזכיר לכם, רבותיי, היה אומר בן גוריון, אצלי קצינים שמדברים נגד נבחרי ציבור ומעבירים ציטוטים פחדניים בעילום שם לעיתונאים, לא היו שורדים 2 דקות בתפקיד. חיילים שכשלו בפעילות מבצעית לא היו הולכים לכלא. מפלגות כמו בל"ד, המשותפת, רע"מ, הם חלק מהקואליציה? אתם נפלתם על הראש? אני מזכיר לכם, היה אומר בן גוריון, אני זה שהעניק פטור לבני הישיבות, שנלחם על הסטטוס קוו. זו מדינה יהודית. לפני שאתם מדברים בשמה, תקראו את מגילת העצמאות. אגב, הוא היה שואל, זה נכון שהפסקתם ללמד תנ"ך? שחנוכה הפך מחג של גבורה לחג של סופגניות? והכי חשוב, מר לפיד, אל תדבר בשמי, היה אומר בן גוריון. זה מביך אותי שלי ולך היה את אותו ג'וב. האמן לי, אתה לא רוצה לדעת איך הייתי מצביע היום אם הייתי משתתף בבחירות.